חברים יקרים, יום חג לנו היום. היום אתם מצטרפים באופן רשמי לקהילת המשפטנים והמשפטניות בישראל. אינכם עוד פרחי משפט, אלא גבירותיו ואדוניו. זה היפה במקצוע שלנו. המשפט הוא נהר שלא מפסיק לזרום, וכל משפטן יכול בפוטנציה להשפיע גם על זרימתו וגם על כיוונה. מזכות חשובה זו נובעת חובה שהיא חשובה לא פחות. ואכן, בשלוש וחצי השנים האחרונות לימדנו אתכם הרבה. לימדנו אתכם שמשפט זה כוח, ולימדנו אתכם שמשפט זה עוצמה, ולימדנו אתכם שמשפט זו מילה נרדפת לחירות ולצדק ולשוויון, ולפעמים גם לאחווה. והשליחות היא לקחת את הכוח שיש לכם היום, ולעזור גם לאלה שלעולם לא יוכלו לזכור את שירותכם. על הפער הזה, בוגרים ובוגרות, אתם ואנחנו נדרשים לגשר. אנחנו נדרשים לגשר, כי אם ימשיכו להתקיים בישראל ציבורים שלמים שיראו במשפט אויב, שיראו בחוק מדכא, שיראו בנו עורכי הדין את נציגיהם של העושקים והמנצלים, לא ישרדו יותר הערכים עליהם דיברתי. לא תהיה חירות, לא יהיה צדק, לא יהיה שוויון, ודאי שלא תהיה אחווה. אני אסיים במילים שכתב מישהו שאני זכיתי להיות תלמידו, שופט בית המשפט העליון מישה חשין. את הבית הזה בנה אבא, יאמר בנו של האדריכל. את הגשר הזה הקים סבא, יאמר נכדו של המהנדס. ואת הגנים התלויים הללו שתל סבא רבא, יאמר נינו של איש הנוף והגנים. ומה אומר אני? ישאל בנו של איש המשפט. והגדת לבנך ביום ההוא לאמור. את מקום הנשמה ידעת? המצפון, ראית אותו? מיששת פעם צדק? מהו הריח של האמת? ומהו טעמו של חסד? נכון, משפטן לא יודע לבנות בית, חברים, ולא יודע להקים גשר, וודאי שהוא לא יודע לשתול גן פלא. משפטן לא לימד את עצמו כל אלה. אבל זה דבר אחד שהמשפט כן יודע. תובל בכסת איתו וכותב משפט וחסד וצדק. אני מאחל לכם שכסת המשפט שלכם ושלכם תהה מלאה בחוכמה, בתבונה, בדעת, באהבת אדם, הרבה אהבת אדם, חברים, גם זה שלא יכול לשלם. ושפסקי הדין והחוקים שינבעו ממנה יעשו חסד ויעשו משפט ויעשו צדק. הרבה צדק. תודה ועלו והצליחו.